חרדה מאופיינת בפחד לא נשלט. זה איזשהו התקף שתופס אותנו בגוף. הפונקציות הגופניות שלנו לא מצליחות ככה להירגע. הלב דופק, העזה בידיים, הנשימה, ואנחנו חשים שאנחנו עומדים לאבד שליטה. כשאומרים בחדשות נפגעי חרדה, הכוונה היא לאנשים שהיו באירוע, בדרך כלל אירוע טרור או אירוע של נפילת טילים, הם נבהלו מהמחשבות, ממה שהם חשו שהיה קורה להם. וזה לא נרגע לאחר שהטיל או האירוע עבר. התקף חרדה יכול להופיע פתאום. פתאום יש התקף חרדה. יש כלים להתמודדות עם חרדה, כלים מיידיים. ספורט אירובי מיידי, להעלות את הדופק מה שיותר, להזיע, לרוץ, ותזונה. לדאוג לתזונה נכונה, הפחתה. של כל המוצרים שמכילים קפאין, קפה, שוקולד חום, משקאות אנרגיה, דייט קולה, כולל תה אם הוא מכיל קפאין. וגם חשוב להפסיק עם כל הסמים שיש בתור SOS. למשל, הגרס הרבה פעמים הוא מרגיע, אבל הוא גם יוצר חרדה. הכלי הנוסף הוא דיבור עם אנשים שמרגיעים אותנו, וכמובן, הכלי החזק והמיידי, במידה וכל אלה לא עזרו, זה הכדורים. לא צריכים לסבול מחרדה, אפשר ישר לקחת כדור, ותוך 10 דקות, קלונקס או כל מיני כדורים כאלה יכולים להרגיע. זה ה-SOS. במידה ומזהים שאדם קרוב אליכם חווה התקף חרדה, יש מספר דרכים לעזור לו. מיד לגשת אליו, לגעת בו, מאוד מרגיע שנוגעים, מלטפים, מחבקים חזק, לתת לשתות מים ולהראות לו שהוא לא לבד. כי בן אדם שחווה התקף חרדה, חש שהוא לבד בעולם, חש שזה סוף העולם, חש המון בושה. לכן חשוב לעשות מה שנקרא טריוויאליזציה, שזה משהו טריוויאלי, שזה טבעי, וזה אכן טבעי בימינו כבר לחוות חרדה. לנסות לקחת אותו מהמקום למקום צדדי יותר רגוע, להוציא אותו מהמקום החרדתי, לקחת אותו למקום יותר רגוע, לדבר איתו, להרגיע, וכמובן להציע לו את האפשרות של לדבר, לישון, לאכול משהו, לפעמים מתוק קצת יכול להרגיע, וכמובן אם כל אלה לא עוזרים, אז להגיע לאיזשהו רופא, לקחת איזשהו כדור שינה, אפילו ללכת לישון על ידי כדור שינה, זה יכול להרגיע את ההתקף, ולפעמים אפשר לקום בלי ההתקף.